מה קורה אמיגוס? מה נשמע? האם שמתם לב? פילטר חדש, אתמול ישבתי אז עשיתי פילטר חדש של העברות השחקנים. יש לנו את לואיס סוארס, את סלאח ואת קיליאן אמבפה, ויצא כבר רומא. בואו ננסה בלי סקיפים, למרות שבלי סקיפים נראה לי יהיה בלתי אפשרי. צריך לעשות את זה לפי סדר מסוים. אפשר לסדר ולשחק קצת עם העברות, נגיד סתם דוגמה, סלאח היה בצ'לסי, חסר לרומא והפוך, אז אפשר פה לשחק, אבל צריך להיות מסודר בסופו של דבר. אז בואו נעשה את המעבר של, נתחיל עם סלאח ברומא. אחלה, גם יש את באסל, אז אם תצא לי באסל כבר לא נחשב, הבנתם? צריך להיות סדר מסוים. פיינור, אמרתי, בלי סקיפים זה יהיה בלתי אפשרי, לא אמבפה ולא סוארס, כמובן גם לא סלאח. אייקס, אפשר להתחיל, יש את הקבוצה הקודמת של לואיס סוארס, גרונינגן, משהו כזה, אבל נתחיל עם מה בטוח, עם מה שיצא, שזה אייקס. ריאל מדריד, ריאל מדריד נשים כמובן בסוף, כי זה אקטואלי, לאמבפה. צ'לסי, אוקיי, ומפה אני יכול לעשות לסלאח, אני אשחק את ליברפול סתם דוגמה, אם אני זוכר נכון, חבל, תראו, יצא פיורנטינה. אני לא זוכר מה הסדר, הוא שיחק בפיורנטינה, אבל הוא לא שיחק בפיורנטינה אחרי צ'לסי, נראה לי שלא, כי הוא קפץ מקבוצה לקבוצה וחסר לפה והלך לשם, אני לא זוכר בדיוק, אתמול בדיוק הסתכלתי על זה, אבל מצ'לסי אני אחפש את ליברפול, נראה לי שזה היה המעבר שלו, אם טעיתי אז אני אתקן בסרטון הבא. אז נדלג על פיורנטינה, שהוא כן שיחק, אבל כרגע זה לא עוזר. אינטר לא עוזר, אני צריך את מונאקו בפריז כמובן לאמבפה. ליברפול, אם אני לא טועה, אם אתם רואים שכן, תגידו בתגובות. אם אני לא טועה, השלמנו את סלאח. דורטמונד, זה לא טוב לנו לכלום. מונאקו, מונאקו טוב, כן, אמרתי לדלג, מונאקו, אז אני צריך את פריז, אני צריך את אתלטיקו מדריד, ברסה ואינטר מיאמי. סוארס הולך להיות קשה ואין לי סקיפים יותר. ברסה, רגע, אייקס, אייקס, ליברפול, ברסה. אז אני צריך את אינטר מיאמי, שם דוגמה, בארסנל, ואז לפה אין לי יותר סקיפים. מקווה שאהבתם ושהבנתם את זה. אם טעיתי במשהו, כמו שאמרתי, תגידו בתגובות. אז אני ככה עוד צריך להבין יותר את הפילטר שאני בעצמי עשיתי. תנסו גם אתם אמיגוס. נתראה, צ'או צ'או.